אמא מתעללת, אבל היא... וממש תודה לכולכם, אני מאוד מאוד אוהב אתכם. למדתי ממכם מלא, ונתתם לי מלא, והיה לי כאן מדהים, ממש. באמת, זה כאילו המקום עבודה הכי טוב שהיה לי בחיים, ו... מי שנתן לו הכי הרבה? יחד, אני אשלח את זה במייל, תראו, מ-1 עד 200. וזהו, אז תודה רבה שככה הפקעתם לי, זה אומר. עידן... דבר המערכת. דבר אחריו קצת זמן. הוא בהתחלה הוא שחק קצת משחקים. התקבלת סתם. גם אצלה. מה שקראתי שהתקשרתי אליו בערך חצי שנה אחרי שהוא אמר לי שהוא לא יכול להתפנות כרגע לעבודה במשרה מלאה, לשאול אותו אם אולי הוא כן רוצה לשקול את זה, ואז הוא אמר לי שהוא ממש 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 רוצה לבוא לראיון באינפו, מישהו לאינפו, ואני הרגשתי שאני יכולה באדם גדול יותר ממה שאני, ואמרתי לו, בטח, בבקשה, הנה, אני מדבר איתך. ואז הוא בא, והוא היה בן, כל הדברים האלה. במשך חודש וחצי, הדס אמרה שהיא לא מרגישה שהיא מסוגלת כרגע נפשית לעשות החלטה כזאת, שאם הוא רוצה בינתיים לבדוק עוד אופציות. והוא הסכים לבוא לדסק, ואני חושבת שאף אחד מאיתנו לא מצטער על זה לרגע, למרות שצוחקים עליי שהיית פה רק שנה, אני חושבת שזה היה שווה את זה לכולנו. ממש כיף. אני אתגעגע לכל רגע, באמת. לא לכל רגע. לא, לא. נציגי שוק ההון. אל תלב. יפה. מה? התנצלות תהיה מספיקה. כל רגע. אבל עידן, לא קלטנו בווידאו את החלק של הבית והמשפחה, אתה רוצה להגיד את זה שוב? תחזור על זה. זה היה מומנט, אני לא יכול לחזור. זה כמו חיקוי, יש פסות. כמו מה אמרת שם? אתה יוצא היום לדרך חדשה. גם כשרבנו, עכשיו הרגשתי הכי משפחה. לא. כל מה שאמרתי, את דעת לא כלום. כשאני אגיד, אני אגיד... בפרטי. תגיד, עידן פורטן זה שם אמיתי? אמיתי לגמרי. אמיתי לגמרי. אני חושבת שאנחנו באופן נעשה את טקס הסרטו מקבוצת הוואטסאפ. השם שלו, אם זה אמיתי, יש לזה שם עת. ספיידונים. גם אין שם עת. אנחנו עושה חיים חן, מה מקורות ההשראה על ה... שמק. אפשר לעבור. אגב, מה מקורות ההשראה? לא קודם. מה זה? סופר מריו! זה בגלל שלא זכיתי, נכון? זה פרס ניחומים, מי זכה? פרס ניחומים. ניחו, לא זכית, אתה לא תתמודד. אני רואה את הסופר מריו, תראה. טוב, בוא נקרא. היום שבו עידן עוזב, מילות פרידה מלא בחרוזים. וואו, זה טקסט יום השואה. היום שבו עידן עוזב הוא יום עצוב, יום כאוב. מחר, כשיקרה משהו מצחיק בשוק, האנשים שמחכים למעלית בקומת הכניסה לא ישמעו את זה. מחר לא יהיה מי שייכנס למערכת בכובע מצחייה על הראש ויישאר לספר על זה. מחר כולם יאמרו, הבאתי את חינה מבייסיק, סתם מהרגל ויעשו פרצוף עצוב. מחר, כשעידן לא יגיע, זה לא יהיה כי הוא מחכה בתור לבדיקות בקופת החולים וזה יהיה עצוב. זה
יהיה עצוב גם משום שאין הרבה אנשים שאוכלים רק אוכל של אמא, שהפסיקו להשן, התחילו לרוץ, ועדיין בטוחים שכל שיעור שלהם הוא סימן להבולה. מחר שייכנס בחור אשכנזי שקוף רזה ומכופתר למערכת, לא יהיה מי שיזיל עליו ריר. מחר לא יהיו עוד מעצבים זכרים עם שאיפות ריאליות לעשות אינפו מכלכלית. מחר עידן נוסע לאלת, זה גם קצת עצוב וגם קצת מצחיק. עידן שלנו, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד וגם מתגעגעים אליך בטירוף. גם אני. יש פה גם את זה. אבל תבכה. אני מחיד עם שלו. מהמם. זה ואוצ'ר לאסוס. אם לא שמתי לב, אני לא אוהב כדי. אתה יודע מה זה? אני יודע מה זה. ואנחנו צריכים תמונה ליד זה. זה כמו של האינפו. נכון. אני יודע. זה מה שבעצם התחבר של האינפו. אחרי מותך אתה מועלה. תודה, ראיון רביעי, יש. זה מעולה. מה זה?